טוב, אז מה קורה חברים? כאן אני בסרטון חדש והיום אני אעשה לכם שוב פעם את המשחק הזה, אבל הפעם חבר מביא לי חיה מטורפת. יאללה בואו נתחיל. הנה, הופה, הנה החיה. אומייגאד. הנה, קיודי. וואו, כמה כסף יש לי. אוקיי. הנה זה החבר. וואו אחי, איזה חמוד. והנה זה החיות שהיו לו גם. קבלו, בום, ריבר. אוקיי, עכשיו אני איתי. יו, איזה איתי אני. לא, אבל בואו נלך ונשפר. נשפר בהכי יקר. אוקיי, הגענו ל-148. וואו, קבלו איזה מהר אני. אימא'לה, כמה כסף יש לי. יש לי כבר QN כסף, אבל בואו נעשה ריברף. אוקיי, אני שוב פעם איתי. אבל בואו נעשה שוב פעם ריברף. הנה, קניתי מלא מהירות. אוקיי, הנה ריברף. יאללה, בואו נעשה שוב. נבוא, נקנה מלא. עד שאני אגיע. אוקיי, אני כבר ב-100. 120. עכשיו בואו נעשה ריברף. עשיתי. בואו נעשה עוד. וואו, זה כבר מתחיל להיות יקר מאוד. אוקיי, שוב פעם 128. ריברף עשינו. עכשיו זה על 90. אוקיי, אז בואו נעשה עוד. והנה אנחנו על 78. הנה אנחנו על 98. בואו נעשה ריברף. אוקיי, בואו ניקח עוד קצת כסף. אוקיי, נו. הנה פה זה האוסף גם של החיות, אני רואה. אוקיי, הנה פה זה חברים כדי להזמין, אבל לא. אוקיי, פה זה רובקס. אוקיי, בואו נלך לדבר איתו. אוקיי, נשאל אותו שאלה. אוקיי, הוא לא עונה. שוב, לא עונה. אולי הפעם את השאלה הזאת, עדיין לא עונה. אולי הפעם את השאלה הזאת, הוא עדיין לא עונה. פעם את השאלה הזאת, הוא לא עונה. לא צריך. יאללה. בואו ניקח כסף. יאללה. בואו נעשה עוד ריברף. אוקיי, הנה. עכשיו אני מהיר, בואו נעשה ריברף. עשיתי. בואו נעשה עוד אחד. הנה. יופי. אנחנו כבר על 48 מהירות. עשינו ריברף. בואו נקנה עוד. כדי לעשות עוד ריברף. והנה. אוקיי, עוד קצת. הנה, מספיק. אוקיי. בואו נשפר. מה זה? למה אני איתי? טוב, נעשה ריברף. הנה. עכשיו. הנה שהתרגנו. מה זה? אני עדיין איתי. מה זה? מה קורה? בואו נשפר פה קצת בחוזק. מה זה? לא יודע. אוקיי. אוקיי, טוב בואו נהרוג את עצמנו. אני עדיין איתי, מה קורה לי? הנה אני יכול לעלות הבית. טוב בואו נעלה מלא. זהו, יש לי 3 קומות, let's go. אוקיי, בואו נקנה. סליחה, אני אקח כסף. בואו נראה, קומה ראשונה. וואו. שנייה, שלישית. אוקיי.
יאללה. טוב, בוא נצא, כי אני לא יודע, אני עדיין איתי כזה. הנה, עכשיו, יאללה, אוקיי. בואו נחשוב שלא זה קרה. סוף סוף אני מהיר. הנה, עכשיו בואו נקנה, נשפר אותי. והפעם נלך ונרוץ. אומייגאד, זה מהיר אני. אמרת הפעם שעברה, אני מהיר רצח. אוקיי, שעברו הגלים. וואו, איזה פנים. שעברו הגלים, אני לא... טוב. מה זה? אוקיי, בוא נרוץ. אוקיי, נתחבא. נשבר. לא ניקח אותו. נתקדם. אחרי הגלים האלה נתקדם. לא, זה בא. אוקיי, עכשיו אפשר לבוא. יאללה, בוא נרוץ. בוא ניקח את הלאקי בלוק. בוא ניקח את הלאקי בלוק. בוא נרוץ. אוקיי, אני רץ. אני מדלג. אני רץ. זה לא בא. אני רץ. אוקיי, הנה הגענו. יאללה, מה יצא לי מהלאקי בלוק? קוקו פנטו אלפנטו. אוקיי. קוקו פנטו אלפנטו שלי. יאללה. בוא ניקח מהם כסף. אוקיי, יופי. בוא נשפר קצת המהירות שלי. וואו, עכשיו אני מהיר עוד יותר. אומייגאד, אימא'לה. אוקיי, הנה עוד גלבה. בוא נרוץ. לא, בואו ניכנס. יאללה. אוקיי, והנה זה עובר. הנה עכשיו גם האדום עובר. עכשיו בוא נרוץ. אוקיי, נכנסנו. אוקיי, אימא'לה. הנה הסוף. לא, אוקיי. ניקח את זה. אוקיי, נתחבא פה. אוקיי, נתחבא פה. לא! טוב, לא נורא, זה לא יצאנו. אוקיי, יאללה. ניכנס. לא, זה לא נכנס לי. לא, מראש שאני מהר זה לא נכנס לי, אני לא מאמין. אוקיי, יש לי עכשיו מלא כסף. אוקיי. בוא נרוץ. יאללה. נכנס פה. יאללה, אני רץ. איזה מהיר אני. אני משהו לי. לא מאמין לך. אוקיי, זה נכנס. אוקיי. יופי. יאללה, רוץ. לא, כנס פה. אימא'לה. כמה גלים. אומייגאד. אוקיי, נכנס. אימא'לה, איזה פחד. אוקיי, אני גם עולה לי קצת את החיים. יופי. אוקיי, הנה. אוקיי, בוא נרוץ. אוקיי, בוא נרוץ. אוקיי, יאללה. לא, לקחת לגמרי. אוקיי. זה לא קומבינציונס. לקחתי את הלוס קומבינציונס.
לקחתי אותו. הנה אני רץ. אוקיי, בואו נתחבא פה. בואו נתחבא לפני שאלה יבואו. Los combinaciones. הנה. אוקיי, שהאדום יעבור, אני נראה לי רצח. לא, אני לא רצח. אני רצח אחריו. אוקיי, מלא איזה פחד. בוא נתחבא. התחבאנו. מלא איזה פחד. איזה פחד. עכשיו זה הזמן לרוץ. הנה אנחנו מגיעים. השגנו לוס קומבינציונס, שמביא לי 2.25 מיליון. וואו. יאללה. אוקיי, זה הבייס. אוקיי, יאללה. ימלא, מהר מדי. בוא נעשה ריבר. יאללה. עשינו. בוא נקנה. הנה, קניתי מלא. בוא נעשה ריבר. עכשיו המהירות שלי היא כבר 75, סליחה. אוקיי. הנה בא עלינו מלא איזה מהירות. וואו, אני יודע יותר מהר. אוקיי, נכנס. אז זה. מלא אסטרונאוטים. מלא. וואו. אוקיי. לא מתתי. בוא נרוץ קצת. אוקיי, מלא. טוב, הנה, קיצרתי לכם ואני עומד לגנוב חייו. אוקיי, הנה, סוף. יאללה. הנה, בוא ניקח אותה. אוקיי, בוא נתחבא. אוקיי, אין מצב שהפעם אני מת. אין מצב. הנה, בוא נרוץ. ימלא. יואו. ימלא. טוב, בוא נתחבא. אין מצב, אני חייב אותה. הנה. יופי. היידה. בוא נרוץ. let's go! יש לי עוד חיה. אוקיי, בוא נשים אותה. הנה. אוקיי. וואו, איזה פייק. טוב, בוא נקור אותו לבין קצרים לזה. אנחנו כבר לא צריכים אותו. יופי. אוקיי, בוא נמכור גם את ה-6-7 הזה. בוא נמכור גם את זה. אוקיי, לבינתיים נראה לי נשאיר ככה. טוב, נשאיר ככה נראה לי. טוב, יאללה. נשאיר ככה. בואו נרוץ. אוקיי. הנה. בואו נתחבא. אוקיי, למה זה עובר? אוקיי, בואו נתחבא. יאללה. יאללה, בואו נרוץ. יאללה. בואו. יאללה. אוקיי. יאללה. רק שזה יעבור כבר נו. יאללה, יופי. איי, מתתי.
טוב חברים, מקווה מאוד שנהנתם, כי אני מאוד. אז יאללה, ביי.